טוב, הרב, בידו בדרך, כבר דיברנו על זה. כל הדרך היינו רק עם כוונות לתפילה. לא נכון משהו, אבל לא מדברים. תפילה. תפילה בציבור, מוריי ורבותיי, תלמידי חכמים, חסידים ואנשי מעשה, האם תפילה בציבור חובה או רשות? יש פה את כל הניסוחים יש פה מבחינה הלכתית. האם תפילה בציבור חובה או רשות? חובה על הציבור אם יש עשרה, ולא חובת היחיד. יש. תדפדפו בכל התלמוד ובכל השולחן ערוך וגם בטור, לא תמצאו משפט בסגנון חייב אדם להתפלל בציבור. יש פעם אחת בסימן צדיק, באדמור הזקן זה בסעיף י', אם אני לא טועה, בשולחן ערוך הגדול זה בסעיף ט', שהוא כותב שאדם צריך להשתדל להתפלל, להשתדל להתפלל בציבור. אנחנו יודעים שלשון הלכה לחוד ולשון חסידות וטניה לחוד. בטניה, על פי הזוהר, כתוב כברא דאשתדל בת הרבוי ואימי דרחים ליתר מבחיוי. זאת אומרת, הוא עושה מסירות נפש בשביל אבא שלו. מסירות נפש, זה פירוש המילה להשתדל. אבל בלשון ההלכה להשתדל זה להשתדל. לדעת חלק מהאחרונים מהשולחן ערוך הזה משמע, וכך פוסק המשנה ברורה, זה חשוב, מהלשון להשתדל זה לא חובה, זה רצוי, זה ראוי, זה כדאי, זה משתלם, זה מאוד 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 נעלה, אבל זה לא חובה. וככה נראה שפוסק המשנה ברורה, שבסעיף קטן חפטט, בסעיף סימן צדיק, הוא כותב שמי שיש לו הפסד ממון מזה שהוא ילך להתפלל במניין, אז הוא לא צריך להתפלל במניין. הרעיון שעומד מאחורי זה, משום שאנחנו יודעים שלבטל מצוות עשה, האדם צריך כל הממון שלו להוציא. לא, עד שליש הוא צריך להוציא. ועל הלא תעשה, לא לעבור על הלא תעשה, הוא צריך להוציא את כל הממון שלו. אז איך המשנה ברורה אומר שאתה יכול, אם יש לך הפסד ממון אתה פטור? מכיוון שהוא הבין שזה עניין של הידור, זה לא גדר מגדרי חובת המצווה, זה הידור, זה הידור, זה חשוב וזה כולו. ויש כאלה שטענו שזה חובה גמורה, כמו למשל הרב משה פיינשטיין, שהוא הביא ראיה דומה לראיה שאתה הבאת. הוא הביא ראיה מזה שאומרים לך שאתה צריך ללכת מרחקים מסוימים כדי להגיע למניין. למשל, אם אין לך מניין, אז אתה תלך עד 4 מיל, עד מיל, עד זה, קדימה, אחורה. הוא אומר, למה זה, למה צריך ללכת? חובה. אז בגלל שזה חובה. וכולו, אז הוא רצה להביא את הראיה משם. אבל למעשה, אנחנו בוודאי שמסתכלים כיום על תפילה במניין כחובה. ואני אסביר לכם למה. נכון שזה מחלוקת, ונכון שמעיקר הדין יכול להיות שאפשר להקל בזה, אבל מכיוון שאנחנו לא יודעים לכוון באמת, או שאין לנו מספיק זמן לכוון באמת, אז מה יעזור התפילה שלך עם כל הכבוד שלך שאתה לבד? זה תפילה של ציבור, היא בוודאי מתקבלת, גם אם הם לא כיוונו. אז עדיף שתתפלל במניין, אז זה כבר הפך להיות יותר בגדר של חובה. אבל בכל אופן, אחרי החובה, אני רוצה לדבר על כמה נקודות שבכל אופן יש לאדם שעת הדחה. בשביל מניין, כן. כן, אז זה ברור שיש פה איזשהו גדר של מצווה. זה ברור שיש פה מצווה. השאלה אם יש פה חובה. זה השאלה הייתה על חובה, אם יש חובה. שמה כתוב זה שהוא יוכל להתפלל במניין, שמה כתוב, אבל עדיין משם אני לא לוקח ראייה גמורה, משום שזה ברור שזה מצווה. וכי אדם שהתפלל במניין לא קיים מצווה, הוא קיים מצווה, זה ברור. איזה מצווה? כן, אז ברור שעשה ולא תעשה, אז העשה דוחה את הלא תעשה. על זה אין לי בעיה, כל זה, בפרט שהוא רוצה לקרב אותו, להכניס אותו תחת כנפי השכינה, יש איזה טעמים למה זה היה מותר.
אבל אני עדיין משם לא לומד את המילה חובה. אני לומד שזה מצווה, יש הרבה מצוות. זה כמו תגיד שאישה תעשה מצוות נטילת לולב, היא לא קיימה מצווה. היא ספרה ספירת העומר, לא קיימה מצווה. קיימה מצווה, אני אגיד, זה חובה. חובה זה עוד גדר, זה עוד עניין, זה עוד משמעות. אוקיי, אז בכל אופן, בשעת הדחק. בשעת הדחק, אז אמרתי, אם זה הפסד ממון, יש מקום להתיר, כמו שכותב המשנה ברורה. דוגמה נוספת שמופיע, מופיע... לא. דוגמה נוספת יש שמביא רבי שלמה קלוגר בשאלות ותשובות, האלף לך שלמה, הוא טוען שכל פעם שאתה רואה שהציבור הולך להתפלל לא בזמן, אז אתה יכול להתפלל ביחיד, ועדיף להתפלל ביחיד, ולא עם הציבור לאחר זמן. אני מוסיף על דבריו, שבמה דברים אמורים, שאתה לא עושה הכנות לתפילה, אבל אם אתה עושה הכנות לתפילה, אז יש לנו את הפסיקה שלנו, שאתה יכול בהחלט לעשות את ההכנות. דבר מעניין שכותב הרדווז... זה רק משחרית. מה? כן, כמובן. דבר נוסף שכותב הרדווז בתשובות שלו, הרדווז, כותב בתשובות שלו, שכאשר בן אדם נמצא בתנועה כזאת, שהוא כועס על כל האנשים בבית הכנסת, ושהוא מגיע לשם, יש לו רק מחשבות רעות, מחשבות זרות, עדיף שיתפלל בבית ולא יתפלל בבית הכנסת. זה עוד דבר שהוא כותב על עוד בן אדם. ואחרון, יש לנו את אדמו"ר הזקן, שכותב שהאדם שעסוק במצווה, פטור מתפילה במניין. אם הוא עסוק באיזושהי מצווה, ללכת, לסדר, לזה, אז הוא יכול להתיר לעצמו. עיקר העניין זה שצריך להשתדל בחודש אלול, לפחות כן להתפלל במניין, להקפיד על זה, כן. ערב שבת, תראה. ערב שבת, מה השאלה? תחנון, לא תחנון. ערב שבת בבוקר, ערב, מתי? ערב שבת. אוקיי. כניסת שבת. כניסת שבת? כניסת שבת. כניסת שבת, כן. הגעת טיפה מאוחר, יש 8 אנשים, נו, אז יש על זה תשובה מפורשת אצל עצמה של הרבי הרייץ, ואנחנו מסרנו על זה שיעור עם המראי מקומות. הרבי הרייץ פוסק, גם הרבי מביא את זה, גם עוד קודם. להתפלל לפני הזמן זה חשוב יותר, כן. כותב את זה מפורש. הרבי הרייץ דחה את היורצייט שלו, כמו שהרב שמואל אמר. אתה לא הורס את המניין, כיוון שלהם יש אישה, זה לא נוגע. אתה תוכל להשלים להם. אם אתה 60, צורך העניין. איך אני יכול להשלים? כן, אני מספיק 6 ויש לך 10 עונים, אתה לא צריך, אתה לא צריך בשביל מניין 9, אתה צריך 6 והוא עונה. ככה הוא כותב, הרי ברייץ כותב, אני לא... יש כולה כזאת, אבל השאלה היא מה עדיף על מה? להתפלל ביחיד או להתפלל במניין? אני לא אמרתי שאי אפשר להתפלל לצד הכוכבים. אני אז בזמנו, בזמנו אני אמרתי שאם זה מקום שהוא רק בונה את עצמו למניין, למניינים קבועים, אז מן הראוי לחזק את המקום. אבל זה מקום עומד אנשים ונכנסים וכו'. לא, חזק. חזק את המקום זה משהו אחר. אבל גם אז צריכים עץ את הכוכבים. עץ את הכוכבים לסיים את הקדיש תתקבל שאחרי 18 עץ את הכוכבים. אם זה לא יהיה ככה, שלא יתחילו. אם זה לא יהיה ככה, אסור לענות אמן אחרי זה. זה רק בערב שבת, לא, זה כל הזמן. חבד במיוחד. אני אגיד לך למה זה קורה לחבדניקים. האנשים חושבים בגלל שחבדניקים... קודם כל זה בגלל שהם עשו מבצע תפילין. עד השקיעה. ומהשקיעה הם התחילו רבינו תם להניח לאנשים. אז זה הכל עניינים רוחניים. מעבר לזה, היה לזה עוד סיבה. לא, מעבר לזה, לא, תשמע עד הסוף. תמיר, תשמע עד הסוף. הסיבה שבחב"ד זה מכיוון שאדמו"ר הזקן כותב שיש עניין שאת המקווה יעשו כמה שיותר סמוך לשבת כדי להראות שבזה אנחנו עושים אותו לכבוד שבת. אז למה תמיד החב"דניקים מגיעים מאוחר למקווה? תמיד הם אחרונים. אז התשובה היא בגלל שהם מייקרים את ההלכה הזאת באדמו"ר הזקן. זה הסיבה. אז דבר מביא דבר, אבל זה לא איזשהו משהו. הכוונה הייתה הכל לפי העניין, לפי מה שכתוב. זה האדמו"ר הזקן כותב לגבי מינכה. אבל שם הוא מדבר לא שקיעה, הוא מדבר על קיבלו שבת.
אני לא מדבר על, כן, קיבלו שבת, אני לא מוכר. אבל בן אדם שואל אותי באופן אישי, מה עדיף, אז אני צריך להגיד לו את ההלכה. הרב, גם שחרית של שבת עצמה, שהתפילה לא מתחילה לפני עשר, זה גם עניין. אבל זה לא. זה גם יש לי עניינים למה. זה אני אסביר, זה לא ממש, נגיד למה. יהודים צדיקים, הם קמו בשלוש לפנות בוקר. ברור. והם טבלו במקווה, והם הגיעו לבית הכנסת כבר בארבע וחצי, והם התחילו ללמוד על החסיד של פרשה, ועכשיו הם רק חוזרים על מה שהם למדו כל השבוע. זה חזרה. ועכשיו, אחרי שהם לומדים כל כך הרבה שעות, הם מגיעים פתאום שעה שמונה, הם מרגישים שהם לא מסוגלים, מאהבת השם, הם לא מסוגלים עכשיו להתפלל, הם רוצים עוד, איך אומרים, עוד מילה קדושה, עוד עניין. נו, אז מה אתה יכול להגיד לאנשים כאלה? הקדוש ברוך הוא אומר, נו, ודילוגו עליי אהבה, אז אתם מתפללים בשעה עשר. אבל זה הכל מתחיל מעניינים גבוהים. אוקיי, עד כאן, אנחנו בתפילה בציבור, ואני עובר להלבנת פנים. כן. רגע,